חג השבועות תעשה לך ביקורי קציר חיטים. חג השבועות מקדש את תרבות הלמידה. לפי המסורת היהודית, בתאריך ו' בסיוון ניתנה תורה לישראל. המסורת הזו התפתחה ברבות השנים למפעלי לימוד נרחבים וייחודיים בחברה הישראלית. מפעלים שמזמינים אל חיקם בערב חג השבועות קהלים שונים ומגוונים שבאים לדרוש את התורה במובן הרחב והעמוק של המילה. כך הפך שבועות בעשורים האחרונים לסמל של לימוד יהודי מסורתי ומחדש, שמדגים את השונות באופן שבו קהלים שונים מבינים ומפרשים מקורות יהודיים. השונות שמאפיינת את מפעלי הלימוד שנתגבשו בחג השבועות לוקחת אותנו ביחידה הבאה להעמיק בעיקרון השונות בלמידה. עיקרון שמעמיד את המורים בפני הצורך להתחשב במציאות ההטרוגנית המאפיינת את כיתת הלימוד. בעקבות חג השבועות ועקרון השונות, נעמיק בשאלה מה מלמדים אותנו מקורות יהודיים על סגנונות הלמידה השונים, ונציג דרכים שונות להוראה בכיתה שעשויות לקדם סדרי חשיבה גבוהים. אז חג השבועות הוא חג שמקדש את מסורת הלימוד. ומה יותר מחובר לעולם המורים מאשר המושג לימוד? אין ספק שהחג הזה מחובר לעבודת ההוראה והלמידה בכיתה. ואם כבר כיתה, אז חשוב לזכור שבכיתה הממוצעת לומדים 30 תלמידים. כל תלמיד הוא עולם ומלואו. המציאות שמאפיינת את הכיתה הממוצעת מחייבת את המורים לעשות שימוש במגוון שיטות הוראה ולהתאים את הלימוד למנעד הרחב של סגנונות הלמידה בכיתה. כך צמח ברבות השנים המושג הוראה דיפרנציאלית. מה זאת אומרת? מדובר בהוראה שמתחשבת בשונות בין תלמידים והיא מותאמת למציאות הזו. אין זה פשוט וקל להתאים את ההוראה לכל תלמידי הכיתה. אבל בעידן הנוכחי גוברת המודעות לרב תרבותיות המאפיינת את הכיתה. ואיתה גם גובר הצורך לתכנן תהליכי הוראה שמבוססים על עקרון ההכרה בשונות בין תלמידים. אנחנו הרבה מאוד מדברים על הצרכים של התלמיד בתוך המערכת, על איך הוא לומד, איך מקדמים אותו, ואנחנו שוכחים את המורה. ואני לא אשכח, ואז נפל לי האסימון, הייתי בכנס יום C של תהליך למידה של Project Based Learning, למידה מבוססת פרויקטים, והציגו את התוצרים של התלמידים, את התהליך שהם עשו, וחגגו את ההישגים שלהם. והמורים ישבו שם בצד, וכאילו הם לא היו שם. ואף אחד בעצם לא אמר, תראו, בזכותם, המורים האלה יצאו מאזור הנוחות שלהם, ועשו עם התלמידים תהליך יוצא מן הכלל, ובזכותם הגענו, בזכותם יש את היום הזה. ואני היום מאמינה שכשעושים תהליך למידה שהיא שונה, א', לצאת מהפאשן, ממה מדליק את המורים, במה הם רוצים לעסוק, מה מעניין אותם, איך מעצימים את היכולות, הייחודיות של המורה, ומשם לצאת לדרך ולקדם למידה עם התלמידים. כי אם המורה לא מאוהב במה שהוא עושה, אז בכל מקרה לא יקרה כלום. אז לגמרי לחגוג, וכל מה שדיברנו, בכלל בכל הקורס הזה, על להעצים את התלמיד, כמובן תקף גם למורים. אם תשאלו כל מורה, הוא ודאי ישיב שהיה שמח מאוד אילו כל תלמידיו היו מגלים כושר חשיבה גבוה שמתבטא ביכולת לשפוט בין מצבים, לנתח אירועים, להבין לעומק מסרים, לקשור קשרים בין מושגים או רעיונות וליישם את הלימוד במצבים שונים. כל הפעולות הללו הן ביטוי של חשיבה מסדר גבוה. אז איך עושים זאת? איך ניתן לפתח שליטה במיומנויות חשיבה גבוהות? במיוחד לשבועות, ביחידה שלפנינו, נלמד כמה מקורות יהודיים שמזמנים לנו הצצה לתחום הזה, ונחלץ תובנות שעשויות להיות רלוונטיות לכל מורה. אז מה מצפה לנו ביחידה שלפנינו? נציג ביחידה מספר דרכים להוראה שמבוססת על עקרון השונות בכיתה, כלומר הוראה דיפרנציאלית. נכיר שיטות שמסייעות למורים להתאים את ההוראה לסדרי חשיבה שונים, ונתמקד בדרכים לטיפוח כישורי חשיבה מסדר גבוה בכיתה. נתוודע לכוחה של המחשה והפשטה בהוראה,
ככלי לקידום ההבנה בקרב תלמידים, ונבין מדוע שאלה נכונה של שאלות בכיתה משמשת כבסיס לקידום שליטה בחשיבה מסדר גבוה.